אנחנו נעבור לשיר השירים. שיר השירים, אתם רואים אותו עכשיו? שהוא עשוי כמו מגילה לכל האורך? רואים. כן, אוקיי. זו עבודה די נאיבית, שעשיתי קרוב לאחד העבודות הראשונות שלי, יש לה איזה 30 שנה. עכשיו, שיר השירים הזה בנוי כרעיון שבא לבטא את מקומו של שיר השירים גם בתפיסה המשלית שלו וגם בתפיסה המעשית, איפה הוא הופך לחלק מהסדר של החיים היהודיים. העניין המשלי ידוע לכולם, זה בעצם אליגוריה בין איש ואישה בהשלכה ליחסים בין הקדוש ברוך הוא לכנסת ישראל. אז אני לקחתי את המייצג של האיש והאישה בשתי הקצוות. החלק הראשון של העיגולים, שמסביבו יש מאויין כזה, הוא האישה. החלק האחרון הוא האיש. ואפילו הצבעים הם מאופיינים, זאת אומרת, במשולשים בקצוות, אתם רואים, זה אדומים וכאן זה כחולים. האיש והאישה מאופיינים על ידי זה של האישה. גם עוד דבר, שיר השירים, בהרבה קהילות נוהגים לקרוא אותו בערב שבת. ערב שבת בכלל נקרא עת דודים. עונת תלמיד חכם, מערב שבת לערב שבת. זה הזמן שכאילו האהבה באה לידי ביטוי. אפילו השבת היא נקראת אותה מתנה שהקדוש ברוך הוא נותן לכנסת ישראל בהר סיני. המדרש אומר, מתנה טובה יש לי בית גנזי ושבת שמה, והוא נותן להם את השבת בהר סיני. בין האיש והאישה, שהם בקצוות, יש לנו שישה עיגולים, שהם הטקסט של שיר השירים מחולק בתוכם, והעיגולים הכחולים במרכז של הכתב השחור, הם פסוק, שכתוב, ישקני משקרות פיו, כי טובים דודייך מיין. מקיף את הכתב השחור, כתב אדום, שהוא מדבר על מה שאומרים לפני הקידוש, שלום עליכם, מלאכי השרת, על הדרך שכשאדם חוזר מהבית כנסת, אז מלאכי השרת מלווים אותו לביתו, והוא מגיע לביתו ועושה את הקידוש, לכן הצד השמאלי הקיצוני זה העיגול של האיש, אז יש לנו שם את הקידוש, את האשת חיל ואת הלכה דודי של קבלת שבת. עכשיו, אם אתם רואים כאן, יש כאן מה? כן, אתם רואים יש כאן מין כתם אדום שכתוב בתוכו שיר, כן? עם איזה אורנומנט עגול מתחתיו וכתב כחול מסביב. אתם רואים את זה? אוקיי, אז זה עשיתי כאילו נר, כן? אותם נרות שבת. עכשיו, יש שם שבע כאלה, שבעצם בכל אחד, האדום עם הזהב זה השלהבת. אז בכל אחד מהשלבות כתוב, מזמור שיר ליום השבת, טוב להודות להשם.
שזה שבע מילים, זה השבע נרות, זה השבת. עכשיו, הסימבולים של שיר השירים הם הסימבולים הקלאסיים, זאת אומרת השושנים, כן? כי השושנה היא מסמלת את כנסת ישראל, בהרבה פסוקים היא באה לידי ביטוי. המצב הקלאסי של שכינה בישראל מסומלת בצורה של יונים, כן? ואותו מפריע לאותו חיבור, היצר הרע, זה שואלים קטנים מחבלים קרמים. והרימונים זה המצב השלם, מלאים מצוות כרימון. באופן הזה אני לוקח את כל האלמנטים, גם של הזמן וגם של האליגוריה, וגם של השימוש בשיר השירים והזמן, ואת הכל בעצם אני אורז בחבילה אחת, והפסוק שבכחולים המרכזיים בפנים, שכתוב ישכן עם שיקות פיו, זה הסבר של הזוהר, שכתוב בכל מהצד הימני ללמעלה, הולך במין פפיונים כאלה לכל האורך, עד לצד השמאלי למטה, כשזה ההסבר של הזוהר לשיר השירים, לפסוק הזה, כשלמעשה בזוהר הזה כתוב את כל התוכן, שדיברתי עליו בצורה מדרשית, כמו שהזוהר עושה. יש שאלות על זה? או שנמשיך? רק נשמח את המידות, אם אפשר לדעת, ואת הטכניקה. זה על קלף. המידות זה 2.60 מטר. וזה עשוי בצבעי, זה כמה סוגים של צבעים, זה טמפרה, זה גואה, זה מים, והכתב הצבעוני זה צבע שאני מכין מגואה שאני מוסיף לו אבקת גומי ערביק. זה על קלף. תודה. אם יש עוד שאלות, רגע, אתה מעדיף שנשאל עכשיו או בסוף את כל השאלות? מה שאתם רוצים. אוקיי. יש שאלות או שנמשיך? אוקיי. טוב, נמשיך ואז נשאל, נראה לי גם על תהליך היצירה, זה מעניין. אוקיי. זה סגנון שונה לגמרי. אני עובד עם מספר אומנים, שבעצם אני, מי שמתכנן, מי שכותב, מי שעושה את הסקיצה, את הסקיצות, מי שאחראי לכל ההפקה, זה צייר בשם איליה גיפטר, צייר מוכשר מאוד, דווקא מהציירים שהולך להם. איתו עשיתי את ההגדה הזאת בצורה די בין עבודות, כך שהיא לקחה הרבה זמן, היא לקחה את זה 4 שנים. ואת ההגדה הזאת יש בה גם כן מין כשדיברתי על זה שהאומן בדרך כלל משתמש בסמלים
מוכרים, ואם הם לא מוכרים, הוא צריך ליצור את הסמל בעצמו. הוא צריך ליצור את הסמל בשפה של המדיום איתה הוא עובד. איך אני יוצר סמל שהוא רוצה לתת לי העברת מסר? כשאני משתבש בצבע, אני יכול לעשות את זה בצורה מאוד קלה, כאור בהיר. זאת אומרת, אם אני רוצה לעשות משהו דרמטי, משהו עצוב, אני יכול להשתמש במשהו כאה. זאת אומרת, אני לא אעשה את זה בצבעים של צהוב ואדום. נכון? זה השפה של המדיום. עכשיו, אביה סדרה את ההגדה כאן, בצורה שאני לא יודע איך להעביר לכם את הסדר שבה זה הולך, אבל זה כאילו הולך מימין, משמאל, בקצה השמאלי, ללמטה, ואז זה עולה, זאת אומרת, צריכים לראות את זה בצורה כזאת של חתכים כאלה, מלמעלה למטה, מהקצה השמאלי, וזה הולך הלאה. אז אם אתם שמים לב שאחרי ארבעת הבנים, שזה בעמודה השנייה משמאל, אז אנחנו מגיעים עכשיו למין צבעוניות כזאת, שזה ההתחלה של היציאה ממצרים, זה חומים. אחר כך שיש תיאור של הסבל במצרים, זה הופך לשחורים, והיציאה לארץ הופך שוב פעם לחומים, ואז זה הופך לצבעוניים. זה אחד הדרכים שבה קבעתי את את המקצב הצבעוני לזה. עכשיו, בהגדה הזאת יש עוד שתי אלמנטים שנורא רציתי להעביר. אני פעם נתתי הרצאה על ההגדה הזאת בצורה יותר מפורטת לבקשתו של פרופסור צבר בחוג שלו, ואני קראתי להרצאה מה סתם יום של חול עושה בהגדה של פסח. למה אני מתכוון? פסח, אם אנחנו מסתכלים, יש בה איזו תנועה גיאוגרפית. תנועה ממצרים לארץ ישראל, ותנועה בזמן, מגלות לגאולה, ומארץ ישראל לגאולה העתידית, המשיח. אני רציתי להמחיש את אותה תנועה. אז התנועה של מצרים היא בחומים, וכשזה מגיע לארץ לצבעוני, ואז כשזה מגיע לארץ אחרי ברכת לפני ברכת המזון ואחרי ברכת המזון, אז אני אתעכב על כמה תמונות. מכאן זה מתחיל, כן? כמה מעלות טובות למקום עלינו, אז אני מתחיל בעיר העתיקה, כן? ומאפיינים של העיר העתיקה. אתם רואים? זה כאילו בהמשך של העיר העתיקה. ואז אנחנו מגיעים לעיר החדשה. והתנועה הזאת היא בעצם, אני רוצה להמחיש את תנועת הזמן, כן? זאת אומרת, מישן לחדש, ישן וחדש זה חלקים בזמן, וגם משהו שהוא כאילו נותן איזו הרגשה של בנייה חזרה לארץ,
העיר העתיקה, הנה נבנית העיר החדשה, אתם רואים כאן בתמונה השמאלית, אפילו יש בחורה עם ג'ינס שמדבר בפלאפון, כן? וזה ממשיך עד סוף רחוב יפו, האלמנט הזה, הבנוי מהעריות, זה ממבנה שקרוב למחנה יהודה, עד לסוף ההגדה, לשנה הבאה בירושלים הבנויה. התמונה הזאת עם המסעית, המערבל בטון, זה כשבנו את ממילה. אז זה התנועה בזמן, כן? עם כל התפיסה שיש כאן של חזרה לארץ, בנייה וזה. עכשיו, זה לא מקובל לערב את רחוב יפו וזו בחורה שמדברת בפלאפון בתוך הגדה לפסח, ומבחינתי זה המסר, או אחד המסרים שהגדה לפסח נותנת לנו. היא מדברת על ארבעה בנים, אחד מהם הוא רשע, אבל אם אנחנו מוצאים את הבן הרשע, אז ההגדה פסולה. בדיוק כמו שאנחנו, אם אנחנו מוצאים עוד מספר תורה, אז ספר פסול. זאת אומרת, אין לנו אגדה שלמה בלי הרשע. מקופל כאן איזו תפיסה שלי, שבעצם אולי תפיסו הקוקיסטית, קלאסית, של באיזשהו מקום היו צריכים, על מנת לחזור ולבנות תרת ישראל, היו צריכים לעבור לתפיסה אמונית אחרת בגאולה. לא גאולה שמימית, אלא גאולה מעשית של בנייה. וזה בא לידי ביטוי ברעיון הכללי שרציתי להעביר כאן. עכשיו, אצל צבר דיברתי על זה שעה וחצי, אז אצלכם לכם אני עושה את זה בכמה דקות. אוקיי? מובן? אולי גם אומר שאתה חוזר משובה, אז... לא, לא. טוב, נעבור ל... רגע, רגע, לגבי ההגדה הזאת, בעצם מי כתב את ה... בהגדה הקודמת? מה, קצת היה קשה להבין מה אתה עשית ומה הצייר... מה שאני עשיתי, עשיתי הכל. מה שהצייר עושה זה למעשה, הוא מצייר מה שאני מבקש שהוא יצייר. אני, היות שגם חלק גדול מההגדה הזאת היא על פי צילומים, כן? אז אבל זה מה שאני עושה כל הזמן, זאת אומרת, כל עבודה שלי, יש לי את הציירים שאותם אני בוחר, כי יש להם מומחיות מסוימת בתחום מסוים. אוקיי? אפשר שאלה על ההגדה? כן. לקראת סוף ההגדה, בעצם כשחוזרים לארץ, מצויר בעצם את חומות ירושלים. כן. רק שהקשר שלהם לעם היהודי הוא מקרה לחלוטין, כי בעצם הם אוטומניות. הייתי שמח דווקא לשמוע, זה מתקשר למשהו שרונית הראתה לנו שבוע שעבר, לגבי כתובות ודברים ששמו בהם את הר הבית, בעצם את כיפת הסלע, למרות שאין שום קשר שם לעם היהודי. הייתי שמח לשמוע את התפיסה שלך על זה. יש שם ברקע גם מגדל דוד, גם מגדל דוד הוא אוטומני, אבל הקשר שלנו למקום הזה, הוא לא בעניין של אם זה אוטומני או לא אוטומני, החומות הן פחות או יותר בנויות על תווי החומה המקורי, כן? גם אגריפס חידש את בית המקדש השני, אז אנחנו לא הופכים את אגריפס למשיח בגלל זה,
זאת אומרת, אותו מהות ואותו מיקום, ואותו קידוש של מיקום. יש לנו הלכות מאוד מפורטות, שאתה לא יכול לאכול את הקורבן מחוץ לחומות, וכל הדברים האלה. כך שהאוטומנים עשו לנו שימור, וזה בסדר. עכשיו אני מצפה לראות, חוץ מהזרקורים ששמים על החומות, איזו התחדשות יותר מעניינת.